היה אחד מההרצאות שראיתי באינטרנט. רגע, אבל בוא תפתין שנייה, אני איתו עכשיו. תמתין, תמשיך. רק אני מדגיש שהדגש זה סגור, הרמטי, סופי, בלי אופציה להפוך. סגור, סופי, כן. והמצב שנגיד, אתה נכנס אליו גיל במידה אוקיי. הבנת שאתה צריך לסבול. אתה גורם לעצמך גם איזושהי הבנה שגם בעתיד אתה יכול לסבול. וזה לא משהו שהיה קורה לך עד עכשיו, נגיד, עד עכשיו החיים שלך היו בהרמוניה והכל היה טוב ויפה. עד שהם הגיעו לשלב הבגידה בעצם, מה שגרם לך, שאתה צריך להתחיל... תבדוק. לסבול. אוקיי? ולהבין את זה שאתה סובל. אבל זה גם יוצר לך איזשהו פחד לעתיד, שתדע שגם בעתיד זה יכול לקרות לך, אבל זה צריך לסבול. עכשיו תקשיב. אתה צודק. יכול להיות שכשבן אדם מברר את כל זה, הוא מגלה שתמיד הוא יסבול. אז הוא במצב עוד יותר גרוע. זה מה שאתה אומר בעצם, נכון? כן. אבל תקשיב טוב. השאלה היא, האם אתה בטוח בזה עד הסוף או לא? כי בוא נגיד שאני מגלה לך, שמעכשיו עד סוף חייך אתה תסבול. דוגמה. מה אתה לא רוצה שיקרה לך בחיים? להיות חולה, מה לך? לא. בוא נגיד שאני מגלה לך שעד סוף החיים תהיה חולה. אני מראה לך סרט, אתה רואה, הנה סרט, עכשיו אני אומר, אתה רוצה, אני אצליח לי הפתעה. הבאנו סרט, מראה לך את התסריט של החיים שלך, אתה רואה, אתה רואה את עצמך, אתה מראה, תקפיץ לי לגיל 80, חולה, 70, חולה, 60, אתה הכל רואה חולה רצוף. אבחון חלה כל חייו. זה מלחיץ אותך, אתה בפחד, נכון? אבל למה? כי אתה חושב שאולי אפשר לשנות. אם היית בטוח, אני עד סוף החיים שלי יהיה חולה ואין אופציה לשנות. אז אתה משלים גם עם זה. זה תמיד על הספק. אם יש לך ספק, אז אתה עדיין תרצה לשנות. אבל אם אתה סגור 100% שככה זה, נגיד, אני יודע שכל זמן שאני קיים אני אסבול. לא משנה, אני יודע שכל מה שהייתי קיים סברתי, כל זמן שאני קיים אני סובל, וכל זמן שאני אהיה קיים אני אסבול קצת. לא עד הסוף, קצת. אבל סגור על זה, לא משנה איך צריך את הגלגל, היה עובד ויהיה, קיים, שווה, סובל קצת, מרוצה קצת. זהו. לא משנה מה תעשה. זהו. אז מראש, אני לא מחפש להיות מאושר בשלמות. כי אני יודע שאין אופציה כזאת. ובזה עצמו, אם אתה מבין את זה, אז אתה מאושר בשלמות. כי אתה מחפש את השלמות, מבין? מה הבנת? אבל אם אתה אומר, אתה יודע, אבל אולי, אם אני אעשה את זה וזה וזה וזה, אולי אני אהיה מאושר בשלמות. אז אתה ממשיך לסבול. ואני אומר, לא, הבנתי ש100%, לא משנה מה אני אעשה, אם אני קיים, אז אני חווה שמשהו חסר לי, אז יש לי חיסרון, אין לי שלמות. לא משנה מה אני אעשה. ואני מבין שאת כל מה שאני מבין, שזה אני רוצה, לא רוצה, אין פתרון, יש פתרון, ולא משנה מה יקרה, מצד אחד אני רוצה את זה, אני גם מצד שאני לא רוצה את זה. את כל הסיפור, אתה מבין את זה, יושב לך מסודר, ואם בא לך שאלה מי אמר שזה נכון, אתה בכלל עובר לו, לא יודע כלום, אז בכלל לשום שאלה, אתה יודע, כי אם מי אמר זה נכון, עוד יותר, לא יודע שום דבר בכלל שאלה. אם זה סגור לך, אז זהו, אין לך, אתה לא מצפה למה שלא יכול לקרות. מה הבנת? הבנתי שאם באמת, ואני הולך עם זה, שמהרגע שחייתי ועד היום אני חי בשביל לסבול. לא, לא בשביל לסבול. לא בשביל לסבול, אני חי בשביל לסבול. כמה אתה חי? תגיד קיים. קיים, קיים. כי יכול להיות שאתה קיים לפני שאתה חי. קיים. ואתה הבדל. כן. אתה קיים, אז אתה בגוף עובר, נוטש, עובר, עושה חילופים. כן. קיים, אוקיי. קיים, ואני צריך לעבור את כל הסבל הזה, כל החיים שלי, ואין דרך אחרת. לא את כל החיים, הנצח. לנצח. ובלי התחלה, בלי סוף. הנצח נצחים. ובאמת אני... אין לי שום בחירה, אין לי שום אופציה אחרת. אז בעצם ככה אני אוכל לחיות בלי פחדים, אבל באמת אם אני סבל... לא, גם אם יהיה לך פחדים, אבל אתה מקבל את זה כחלק מהמציאות. תקשיב, להיות אלוהים. עכשיו, נגיד נהיית אלוהים. אלוהים קם בבוקר, אמרו לעצמו, למה אני חי? אין לזה תשובה, אני כל הזמן חי. אין מה לעשות. חי. עושה, למה אני עושה? לא יודע, ככה אני עושה. לא, תמיד עשיתי, תמיד עושה, תמיד יעשה, תמיד רוצה, תמיד קיים. זהו, אין ככה זה, רצוף. אין סוף זמן, אין סוף מקום, רצוף, רוצה, קיים. זהו, אז אין לו מה לצפות. ככה זה, תמיד. מה הבנת? אני לא מה לצפות, זה לא שואל שאלה.
כי אתה לא יכול לדמיין אחרת אפילו. טוב. אבל אם במידה באמת אני מכיר קטע בחיים שלי שבו הרגשתי טוב, אז מה, אני משקר לעצמי כאילו? לא, תקשיב, יש קטע שהרגשתי טוב. אוקיי. זאת אומרת, אני חושב שהוא שונה מעכשיו. נכון. אבל אם אתה תעמיק טוב, אם אתה תסתכל טוב, אתה תראה שגם אז היו דברים שהרגשת רע, וגם היום יש דברים שאתה מרגיש טוב. אז דוגמה. פעם היית חולה? לא, דוגמה. פעם היית בריא, פעם אתה חולה. נגיד, היום אתה חולה, פעם היית בריא. אתה אומר, פעם לא הייתי חולה. אבל פעם שהיית בריא, היו לך בעיות אחרות. פעם שאתה חולה, יש לך, נכון שאתה חולה, אבל יש לך יתרונות אחרים. נכון שאז לא הייתי חולה, פעם אני חולה, ואז כאילו, זה חיסרון, זה יתרון, אבל מצד שני, גם פעם שהייתי בריא, היו לזה חיסרון אחרים, והוא יש יתרונות אחרים. אז לא משנה איך צורם את זה, זה תמיד קצת טוב, קצת רע, רק בצורות שונות. כן, אבל זה גם היה בפרופורציה, זאת אומרת, היום אם קורה משהו שהוא מכניס על חרדה, זה כבר חרדה, זה לא מה שהיה... מה זה משנה? זה להיות לך למצב יותר עמוק. אז זה במצב יותר עמוק. תקשיב, אתה בסרט, סרט בקולנוע, יש בו את כל הסצנות. מההתחלה, דרמה, ויורד עד הרוגע, עד הסיום, נכון? יש לך את כל המסלול, אתה עובר את כל המסלול. כשנולדת, לא רצית שום דבר. אחר כך התחלת לרצות, התחלת לסבול. אחר כך רצית יותר, סבלת יותר. אתה רוצה עוד יותר, אתה סבל עוד יותר. אבל יש גם הפוך. עכשיו, ככל שאתה רוצה יותר, אתה מפחד יותר. אתה רוצה יותר, אתה סובל יותר, נכון? אבל יש גם הפוך. כשנולדת, לא רצית שום דבר, אם הוא מביא לך 100 מיליון, ואתה נעזבת לך משהו, כלום. אם לך זה מתנה, וכלה. זאת אומרת, כשנולדת, לא נהנית ולא סבלת. אחר כך התחלת לרצות. נהנית בהוצאה מסוימת, סבלת בהוצאה מסוימת. אחר כך רצית יותר. עכשיו אתה יכול להיות יותר שמח ויותר עצור. אחר כך אתה רוצה עוד יותר. אתה יכול להיות יותר שמח ויותר עצור. אתה מבין? לא, זה תמיד. אז יש איזה פרופורציה. זה אותו דבר. כאילו כשהיית ילד, נכון שלא הציק לך דברים, אבל גם לא היו דברים שרגשו אותך. גם לא היו דברים שהיית מאושר. נגיד שהיית ילד, אם היית חולה, זה לא הכי צורה כל כך. כאילו, מה, אתה לא מפחד לי שאתה חולה. היום, זאת אומרת שגם אם היית בריא, לא היית מאושר מזה שאתה בריא. כי בסדר, אני בריא. מה זה בריא וחולה? לא מבין בכלל. אבל היום יש לך בונוס. נכון שהיום אתה מאוד מפחד להיות חולה, אבל אתה גם הרבה יותר שמח מזה שאתה בריא. זה בסוף מתאזן. כאילו אם אתה יכול לסבול, זאת אומרת שגם יש לך את ה... שיש לך רצון, אז אתה גם יכול להיות מאושר. לבטל את הרצון? לא. רק תבין את החוקים. החוקים אומרים, אין לי רצון, אם אין לי רצון אין טוב ואין רע, אם יש לי רצון יש טוב ויש רע באותו מידה. ותמיד יש רצון. וכרגע, ואם אני קיים... אתה יודע על הכיוון של לבטל את הרצון, שאני אעשה לבטל את הרצון לבסוף הזה. ואם אתה קיים, יש לך רצון. אתה רוצה לבטל את הרצון? רוצה את האופציה לצאת מהרצון? אתה לוקח משהו, אתה שואל עד הסוף, למה אני רוצה את זה? אם אתה מגיע לסוף, אין לך רצון. זהו. גם כשיש לך רצון, זה כאילו אתה רוצה לרצות. תעצור. קח משהו שאתה רוצה. מה אתה רוצה? דוגמה. מה אני רוצה? סתם, זרוק משהו שאתה רוצה, שחשוב לך. לא, שחשוב לי... רוצה לראות... זה עבודה. אוקיי, אתה רוצה לצליח עבודה? למה אתה רוצה לצליח עבודה? למה? תסתכל, זה נקרא לצליח עבודה. למה אתה רוצה לצליח עבודה? בוא, אני אתן לך דבר יותר קריטי, אני אלך איתך יותר פתוח. כן, קריטי. אני אלך לפרידה של... אתה לא הולך איתי יותר פתוח, אתה הולך איתך יותר פתוח. איתי יותר פתוח. אני אלך לפרידה של 5 שנים, מחבר. וזה מאוד קשה לי. ו... ועכשיו אני נמצא במצב שאני... רגע, אז בוא נעשה את זה בנפרד, רגע, תכף נעשה את זה בווידאו נפרד, נתחיל על איזה סשן חדש. אבל רגע, שנייה. בוא נסכם את העניין. הרעיון אומר, תבין את חוקי המשחק, תמצא איפה אתה נמצא במפה, ואז יהיה לך תאום ציפיות עם המציאות. כאילו, תכיר קודם כל מה האופציות,
אתה יודע את החוקים, אחרי שמצאת את החוקים, עכשיו, אתה אומר, זה מפת החוקים, זה כמו שיש לך, אתה אומר, זה ה-XY, כאילו, 7 כפול זה, שווה כך זה, עכשיו אתה אומר, אני פה, זהו, פה, אין לזוז. תבין מה החוקים, תבין כאילו מה המסגרת, מה מרחב הפעולה שלך, מה האופציות שלך, עכשיו תבין איפה אתה נמצא, ואז אם הבנת את זה, אז אתה כבר לא מתנגד לזה, אני פה וזהו, נגמר. הנושא הזה, הבנו? הבנו, מישהו לא הבין?